אז מה קורה? רואים שאני נראית מזיעה? זה בגלל שאני באמת מזיעה. אני כבר צילמתי את כל הסרטון הזה, ואז ישבתי לערוך אותו, וגיליתי שלא היה לי סוללה במיקרופון, ולא היה סאונד, אומייגאד. אז היום אני הולכת לצלם לכם שוב, בפעם השנייה, את השאלות הכי מעצבנות ששואלים אותי. כשאני אומרת שאלות מעצבנות, אז... אתם מכירים את זה שאומרים אין כזה דבר שאלה לא טובה? יש כזה דבר שאלה לא טובה. סתם. אם את אחת ששאלת אותי אי פעם את אחת השאלות האלה, אל תדאגי, אני לא כועסת עלייך, את לא מעצבנת, אני עדיין אוהבת אותך. זה פשוט שאלות ששואלים אותי שוב ושוב ושוב, ולפעמים קצת מציקות לי, בוא נגיד ככה. קחו את הסרטון הזה ברוח טובה, הכל פה באמת בפן ומלא מלא אהבה, ושאף אחד לא ייפגע ממני, אמן, בבקשה. לפני שנעבור הלאה לנושא הסרטון, אני רק רוצה להגיד שאני לא חשבתי שאני אדבר שוב על כל הנושא של הדרמה ביוטיוב, אבל אני פשוט חייבת, כי בשבוע שעבר מלא אנשים ממש ממש כעסו עליי שלא דייקתי לגבי הפרטים על הסיפור. עכשיו, אני לא באתי לספר את הסיפור, אני באתי יותר לספר על זה שאני חושבת שזה לא המקום שלנו לשפוט אנשים שאנחנו לא מכירים, וזה ג'יימס צ'רלס אלה סרטון שהוא ממש הוכיח הרבה דברים כאילו שהיו לא נכונים, מה שכל העולם חשב עליו ומה שאמרו עליו. אז זה מראה שאנחנו באמת לא יודעים את שני הצדדים של הסיפור, ובמקרה הזה יש הרבה צדדים לסיפור. המלצר שאלה את הסרטון והוריד את הסרטון, ויש ביניהם התכתבות, והוא כן הסכים ולא הסכים, ופתאום ג'פרי מכניס את עצמו לסיפור, כי ג'פרי אוהב להכניס את עצמו לסיפור, ואז פתאום ג'פרי מתנצל והתבגר ונהיה כזה ביגר מן, וכל הכבוד לג'פרי. כל הסיפור הזה ממש כאילו ממשיך להתגלגל ולהיות נורא נורא גדול. וכל מה שאני רציתי להגיד בסרטון שלי זה שני דברים. אחד, אנחנו לא באמת יכולים לשפוט אף אחד, כאילו זה לא המקום שלנו לשפוט האנשים האלה, אנחנו לא מכירים אותם. ושתיים, אני פשוט רציתי להביע דעה על זה שאני לא אוהבת שהוציאו את זה לפומבי כל כך. ואחרי שג'יימס העלה את הסרטון שלו, שהוא כאילו הראה שם מלא מלא דברים, אני כאילו עוד יותר עומדת מאחורי הדעה שלי שפשוט שום דבר לא היה צריך להגיע לרשת, והם היו צריכים לפתור את זה בינם ובין עצמם. אבל כמו שאמרתי, הרבה כעסו עליי שכאילו לא דייקתי בפרטים, וזה לא היה שלא היה לו כרטיס לקוצ'לה, זה מישהו אז הם עזרו לו כי היה לו בעיית הבטחה בקוצ'לה. תקשיבו, הסיפור לא היה שלי לספר. אם אתם מעוניינים בדרמה וחשוב לכם הפרטים של דרמה, יש אחלה ערוץ בעברית שגיליתי בזכות כל הדרמה, קוראים לה לירז רוקסי, היא גרה בארצות הברית, היא מאוד מאוד מעודכנת, יש לה את הפרטים המדויקים, ואם אתם רוצים פרטים מדויקים, תנסו לערוץ שלה. אוקיי, בואו נשים את כל הנושא הזה לצד, כי אני באמת לא, I'm not a drama channel, I don't want to be a drama channel. בואו נתחיל עם השאלות הכי מעצבנות ששואלים אותי. אז השאלה הראשונה זה, את בהיריון? תודה רבה, אני פשוט אכלתי הרבה, תודה. כמו שדורון ביטון היה אומר לי, את בהיריון או שזה לפה? אתם לא מבינים כמה זה קורה. לפעמים אני כן הייתי בהיריון ששאלו אותי, ולפעמים לא הייתי בהיריון ששאלו אותי. ואין דבר יותר מעליב מלשאול אישה, כאילו מי ששואלים אותך אם את בהיריון ואת לא בהיריון. ואם את כן בהיריון ושואלים אותך אם את בהיריון, אז אולי את עוד לא בשלב של לספר, אולי את עוד לא רוצה לספר. Leave people alone. אני הראשונה להגיד את זה, אני שלמה עם הגוף שלי, אני אוהבת את הגוף שלי, אבל לא, אין לי ריבועים בבטן. ואתם יודעים מה? כל סבבה. השאלה הבאה ששואלים אותי, שלפעמים קצת מעצבנת אותי, זה שמבקשים ממני המלצה על משהו שהרגע המלצתי עליו. Do you know what I mean? נגיד, ביום ראשון עלה סרטון מומלצי החודש, ושם המלצתי על מייקאפ עמיד לקיץ, לצורך העניין. ואז ביום חמישי אני מעלה סרטון אחר לגמרי, בלי קשר לכלום, בתגובות שאלה. אשלי, איזה מייקאפ את ממליצה שיהיה עמיד לקיץ? Seriously? אוקיי, נכון. עכשיו האנשים מסתכלים ואומרים, אשלי, תפסיקי לעוף על עצמך, לא כולם רואים כל סרטון שלך. נכון. אז תתחילו לראות כל סרטון שלי. אוקיי, עוד משהו שמעצבן, זה ששואלים אותי, איזה קרם את ממליצה לגיל 20, או לגיל 30, או לגיל 12, או לגיל 80? אני מדברת שוב ושוב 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 בערוץ שלי על זה. את עכשיו אתם מבינים למה אני מזיעה, כי כאילו מהפעם הקודמת כל זה כבר היה, ועכשיו אני כבר פשוט מזיעה.
אני כל הזמן, אני 7 שנים חופרת על זה, שצריך לבחור מוצרים, גם מפור וגם טיפוח, על פי סוג האור שלך, ומה את רוצה שזה יעשה בשבילך, ולא על פי הגיל, כי הגיל לא רלוונטי, מישהי בגיל 20 יכול להיות שיש לה אור כמו מישהי בת 80, אין הבדל, זה עניין של סוג אור, ומה את רוצה שהמוצר יעשה בשבילך, את רוצה לטפל באקנה? כי זה יכול להיות גם בגיל 40. את רוצה לטפל בפיגמנטציה? זה יכול להיות גם בגיל 16. את רוצה מייקאפ עמיד? לא עמיד. את רוצה מייקאפ עם כיסוי? בלי כיסוי? את רוצה מאסקרה מעריכה מהבא? אין דבר כזה מאסקרה מומלצת לילדה בת 14. זה לא קיים. שמוביל אותי לשאלה הבאה. של איזה מייקאפ את ממליצה לי? אני בת 8.5. מאמי, את בת 8.5 את לא צריכה מייקאפ. תודה. נקסט. שזה מביא אותי לעוד שאלה ששואלים אותי הרבה שקצת מעצבנת, אבל זה לא אתם שואלים אותי. פה אני חייבת להגיד, זה לא אתם. זה שאלה ששואלים אותי הרבה פעמים שאני מתראיינת ודברים כאלה. האם אני מרגישה טוב עם זה שאני מעודדת, או גורמת לנערות להתאפר ולקנות טיפור? תשמעו, זה לא אני. מי שצופה בי, צופה בי כי היא אוהבת טיפור, והיא הייתה אוהבת טיפור בלי קשר לי אם היא צופה בי. ואם את צופה בי עכשיו, אז את יודעת שאני ממש לא מעודדת נערות להתאפר. ההפך, אני כל הזמן מדברת על זה שצריך לטפל באור, וצריך לעבוד על מבפנים, ואיפור יכול להיות פן, וכיף, ושאני מבינה את הכוח של איפור, כי אני בעצמי התאפרתי בתור נערה כי לא היה לי ביטחון עצמי, ואם זה ממקום כזה, אז צריך לטפל בביטחון. אני כל הזמן מדברת על זה, ואתם יודעות, אתן הנערות שצופות בי יודעות שאני לא מעודדת נערות להתאפר, וגם מי שצופה בי יודע שהערוץ שלי פונה לכל הגילים, באמת, יש לי קהל מגיל 8 עד גיל 80, באמת אבל, כשאני מדברת על חומצה הילורונית, נראה לי שהנערות מבינות שזה סרטון שיותר מיועד לגיל קצת יותר גדול, ואני חושבת שכשאני עושה סרטון בסטי בקשי על איך לטפל במחזור שלך, אז נראה לי כאילו אישה בת 40, כאילו קצת יודעת כבר איך לטפל במחזור שלה, ונראה לי שהנערות מבינות שהסרטון הזה מיועד להן. אני יודעת שאתן יודעות, אבל זה משגע אותי שבחוץ לא יודעים את זה, ושהרבה פעמים כאילו מדברים עליי כאילו אני כוכבת האיפור של הילדות. אם יש עוד משהו שמעצבן אותי, זה ששואלים אותי אם אני לא חושבת שמה שאני עושה זה שטחי. אני חושבת שהערוץ שלי הוא מקום מאוד מעצים, נותן הרבה השראה, נותן הרבה ערכים, נותן הרבה ציונות. Feel like I'm preaching to the choir, מה שנקרא. כי כאילו, אתם יודעים, אתם צופים בי. זה אלה שלא באמת צופים בי, שלא יודעים את זה. ואז הם אומרים, זאתי, רק מתייחסת לאיפור, רק חשוב לה איך היא נראית. אני חשוב לי איך אני נראית? אם היה כל כך חשוב לי איך אני נראית, תאמינו לי, לא הייתם שואלים אותי כל הזמן אם אני בהיריון. אוקיי, מה עוד מעצבן אותי? שואלים אותי למה אני לא מפרגנת לאחרים. אני לא מפרגנת? לא חושבת שיש מישהו שפרגן ליוטיוברים אחרים יותר ממני. כל מי שאני מכירה, אני כאילו, וואו, בוא נעשה ביחד סרטון, בוא, תתארח בערוץ שלי, בוא אני אציג אותך לכל העולם, ואתה תשכח ממני בעוד שנה שתהיה ממש ממש גדול, ותתחיל ללכלך עליי ברשת. אבל כל פעם שבאמת היה בא לי ממקום אמיתי לפרגן למוצר של יוטיובר אחר, הכי פרגנתי בעולם, בין אם זה בארץ ובין אם זה בחול. סך הכל אני חושבת שאני בן אדם מפרגן, סך הכל. אני יכולה שעה לדבר על מוצר. אני ממליצה על המייקאפ הזה בגלל שהוא עמיד, כיסוי גבוה ומאוד מאוד מט. ואז שואלים אותי, האם את ממליצה על המייקאפ לאור שמן? אני ממש מקווה שזה לא נשמע שאני מזלזלת בכם, ממש. אל תחסו עליי. אבל כששואלים אותי את זה, ממש בא לי באותו רגע לרשום, דה. מה אני באה להגיד? שאני מרגישה הרבה פעמים שאני מדברת, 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 מלמדת, מלמדת, מלמדת הרבה עומק מאחורי איפור וטיפוח והכל, וכאילו לא מקשיבים לי באמת. רוצים שאני אתמצאת את זה ברשימה פשוט? יש שחור שמן? המייקאפ הזה, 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 הוא ביי. שחור יבש, המייקאפ הזה, זה, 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 ביי. אני מנסה לא רק לתת לכם רשימות, לכו תקנו. אני מנסה לתת לכם ידע אמיתי. למה? למה המייקאפ הזה טוב לאור שמן? You know what I mean? אני מרגישה שלא באמת מקשיבים לי. אולי זה באשמתי בגלל שאני חופרת כל כך הרבה, אז קשה להקשיב להכל. שאגב, זה מביא אותי לעוד שאלה מעצבנת. למה אני לא תורחת לרשום את המוצרים בתיאור לסרטון שאני הראיתי או המלצתי? אני אגיד לכם למה. כי כשעשיתי את זה, אנשים היו נכנסים, קוראים על מה היא המליצה בסרטון ויוצאים. עכשיו, מה?
אני יושבת, אני משקיעה, אני מדברת, אני עורכת, אני מדליקה תאורה, אני יושבת כאן מזיעה, אני, I'm taking one for the team, אני לא מדליקה את המזגן בשביל שהסאונד יהיה טוב, ובסוף אתם קוראים רק את ההמלצות שלי בקופסת המידע ואתם יוצאים מהסרטון. האמת, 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 יש גם עוד סיבה למה אני לא רושמת יותר את המוצרים בתגובת, תיאור לסרטון, זה בגלל שיש חברות שהם מפעילות, כאילו מותגים, מפעילות חברות חיצוניות, שבעצם עושים איתור של כל מקום איפה שכתוב השם של המותג שלהם ברשת, ואז מותגים באים אליי בטענות, למה פרגנתי למתחרה שלהם, למה נתתי ביקורת שלילית על המוצר שלהם, אשכרה זה קרה שביום שבת פעם אחת, מישהי התקשרה אליי, ממותג, ואמרה לי, אשלי, אנחנו מבקשים שתורידי את הסרטון, שנתת ביקורת שלילית על הפלטה שלנו, בגלל שזה ממש לא בסדר, וזה השקעה מאוד חשובה לנו, ואני כזה, seriously? כאילו, איך אתם יודעים מזה? ואז היא אמרה לי, יש לנו חברה חיצונית שמצאה את זה, כי כתבת את זה בקופסת המידע של הסרטון, ואני כזה, seriously? יש לך את החוצפה ליצור את הקשר, ועוד בשבת, ולבקש ממני להוריד את סקירה שנתתי על המוצר, אבל מוצר שלכם לא טוב, תייצרו מוצר טוב, יהיה לי משהו טוב להגיד. מה אתם חושבים שאני עובדת אצלכם? בקיצור, זה כאילו סייד נוט, אבל הסיבה האמיתית למה אני לא רושמת, זה בגלל שאני רוצה שתראו את הסרטון. אבל זה גם הוביל אותי לעוד משהו, הרבה פעמים רושמים לי, את יכולה לעשות את אותו מדריך איפור, אבל אם אין לי את הפלטה הזו, אז תעשי את זה עם פלטה אחרת, ואני כזה, seriously? כמה פעמים אני יכולה להגיד שאני באה לתת לכם השראה ללוקים, אני באה ללמד אתכם טכניקה, אתם יכולים להחליף את כל מה שאני מראה לכם עם כל מוצר אחר שיש לכם בבית שאתם אוהבים. אתם לא חייבים לקנות כל מוצר שאני מראה וממליצה. אני יודעת שזה מאוד מגרה, גם אני רואה סרטונים מחול ורואה אנשים משתמשים בכזה וכזה ואני כזה, גם אני רוצה את זה. אני יודעת, גם אני, אני כמוכם, צופה ביוטיוב, קונה בהתאם. אבל תכלס, אני לא אעצר בדיוק את אותו לוק עם פשוט צלליות מהפארם, כי כאילו כבר הראיתי את הלוק, you know what I mean? מה עוד קצת מעצבן? זה לא שאלה, זה בקשה. שמבקשים ממני, את יכולה בבקשה מלא בקשות לסרטון, אני מצלמת את הסרטון, אין תפיות, אף אחד לא צופה, זה לא מעניין אתכם באמת. אז למה ביקשתם? אני יכולה ממש לתת לכם דוגמה, הסרטון על המוטיבציה לספורט ואורח חיים בריא, תקשיבו, אתם לא מבינים כמה בחודשים האחרונים ביקשתם ממני לדבר על המוטיבציה שלי לספורט ואורח חיים בריא. צלמת סרטון, יחסית, לא מקבל הרבה צפיות. לא שאכפת לי כאילו מהצפיות, אבל זה כאילו מוזר לי, אם מלא ביקשו, אז למה לא ראו, you know? מלא ביקשו, למה לא ראו? וגם, שמבקשים ממני סרטון, שלא מזמן העליתי בדיוק סרטון כזה. ברור שאם העליתי סרטון כזה בדיוק לפני 4 שנים, אז יכול להיות שלא ראית ופספסת, זה ברור לי. אבל נגיד סתם, אשלי, את יכולה בבקשה לעשות סרטון על מוצרי שיער שאת ממליצה עליהם? Seriously? כאילו נראה לי לפני חודש על הסרטון בדיוק כזה, בדיוק כזה. ואני חושבת שהשאלה הכי מעצבנת, אבל הכי מעצבנת, זה שאני ממליצה על מוצר באופן אותנטי, בסרטון, ושואלים אותי בתגובות, זה ממוסחר? זה בשטה? לא, מאמי, אני, בניגוד להרבה אנשים ברשת, תמיד אומרת שמשהו ממוסחר או בשטאפ, או ששילמו לי, או שביקשו, או שנתנו, או ששלחו. Hashtag gifted, hashtag ad, hashtag I always say. וזה ממש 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 נהיה פרדוקס בשבילי, כי כאילו מצד אחד אתם מבקשים ממני המלצות על מוצרים, וכשאני נותנת המלצה על מוצר, אתם אומרים לי, שילמו לך על ההמלצה. תפסיקו לשאול אותי עם דברים ממוסחרים. עשיתי משהו ממוסחר או בשטאפ, זה תמיד רשום בתיאור לסרטון. זהו, אז היום ראיתם צד קצת אחר שלי. סתם, אני לא באמת כועסת, אני אוהבת אתכם, אני חולה עליכם, על כל שאלה שגם מעצבנת אותי, אני אוהבת ואני מעריכה את השאלות, את התגובות, את הלייקים, את הכל, אני חולה עליכם. ואם אני לא אתעצבן ממכם, ממי אני אתעצבן? עדיף שאני אתעצבן מכם, כאילו אנחנו חברות. אז תמיד חברות מתעצבנות מחברות. זה כאילו ככה עובד, לא? כאילו ככה זה חברות אמיתית, כאילו צריך קצת לעצבן אחת את השנייה, אפשר שהכל יהיה מושלם. אני בטוחה שלפעמים אני גם מעצבנת אתכם, זה בסדר, אני מקבלת את זה באהבה. סתם, אחי ברוח טובה, אני אוהבת אתכם, ואנחנו כמובן ניפגש בסרטון הבא. Love you guys, bye!